בשבוע האחרון מתפרסמת עצומה שחתומים עליה מאות אנשי אקדמיה ישראלים שקוראים להפעיל לחץ בינלאומי על ישראל ולהטיל כל סנקציה אפשרית על מנת לכפות על ישראל הפסקת אש. זו עצומה שחתומים עליה בעיקר מרצים ומרצות ישראלים שכולנו משלמים את משכורתיהם, אבל לא מדובר רק באנשי אקדמיה, גם חבר הכנסת עופר כסיף חתם על העצומה הזו, אפשר למצוא שם רופאים וגם בכירים מארגוני שמאל. חותמי העצומה כותבים כי הם קוראים לקהילה הבינלאומית, לאום ולמוסדותיו, לארצות הברית, לאיחוד האירופי, לליגה הערבית ולכל מדינות העולם להתערב באופן מיידי ולהפעיל כל סנקציה אפשרית למען השגת הפסקת אש מיידית. ובהמשך הם כותבים, לצערנו, רובם של הישראלים תומכים בהמשך המלחמה ומעשי הטבח, ושינוי מבפנים אינו אפשרי כרגע. אנא למען עתידנו ועתידם של כל יושבי הארץ והאזור, הצילו אותנו מעצמנו, אפילו לחץ אמיתי על ישראל למען הפסקת אש מיידית. כלומר, לשיטת אותם חותמים, מדינות העולם צריכות להציל את ישראל מעצמה ומעם ישראלי מעוניין בטבח בעזתים חפים מפשע. על העצומה הזו חתומים כאמור אנשי אקדמיה רבים, פרופסור יגי לוי מהאוניברסיטה הפתוחה, פרופסור עודד גולדרייך חתן פרס ישראל שהיה שנוי במחלוקת הפרס שהוא, פרופסור רחל אליאור, מיכאל בן יאיר היועץ המשפטי לממשלה לשעבר, יולי נובק מנכ"לית ארגון בצלם, פעילים מארגון שלום עכשיו, וגם פעיל המחאה קוסטה בלק.